היום אנחנו עם חוקרת מאוד מעניינת, עידית בר. ברוכה הבאה קודם כל. אהלן סהלן פיק. ואת חוקרת חברות ערביות, מזרח התיכון, היחסים בין האסלאם לבין החברה. ובמזרח התיכון יש איזושהי תופעה מאוד מעניינת, שאנשים חיים את ההיסטוריה היום. אני הייתי אומר שזה מאוד רואים את זה בעולם הערבי, וכמובן אני גם אגיד גם אצלנו. אני הרבה פעמים עושה דברים היסטוריים לגמרי, חקר מקרא, ארכיאולוגיה, ותמיד אנשים מנסים לתרגם את זה למציאות בת ימינו. כן, אם אתה מביא משהו, איזה ביקורת מקרא, רגע, אי אפשר להגיד, כי אז אין לנו זכות, אז זה פוגע לנו בחיים שלנו היום. אנשים מאוד רגישים לתחושה הזאת. הרגש הדתי מפעם בהם. כן, זה דתי, וגם זאת איזושהי כזאת תחושה, תפיסת המציאות, שאנחנו חלק מאיזשהו משך ארוך. לדוגמה, באירופה אני היום לא רואה את זה. אני היום רואה שהם מתייחסים בצורה ניטרלית לחלוטין לאירועים שהיו במאה ה-18, 17, 19 אפילו, אפילו מלחמות עולם. מה את רואה בחברה הערבית? איך הם תופסים את הזמן, המשך הארוך של ההיסטוריה, ומתרגמים אותו להיום? אז אתה רואה את זה בכל היבט, את העניין התפיסה ההיסטורית, האתוסים ההיסטוריים משחקים תפקיד גם היום. שוב, הם לוקחים את ההיסטוריה, לוקחים אירועים שהיו בהיסטוריה ומעצימים אותם. בעצם זה האסלאם במיוחד. תחשוב, אלכס, שבעצם האסלאם היה אימפריה, כן? כבש חצי עולם. הייתה הגמוניה מוסלמית בעולם, ופתאום עכשיו האסלאם יחסית, מדינות ערב, חלק מהן נכשלות. יש פה עניין ש... העצמת האתוס ההיסטורי נותנת להם תחושה של הנה אנחנו בדרך ל... לא יודעת אם לניצחון, אבל בדרך להיות שוב אימפריה. אנחנו רואים את זה בא לידי ביטוי אפילו אצל ארדואן, נשיא טורקיה שרוצה כל הזמן לחזור להיות השליט, הסולטן של האימפריה העות'מאנית, כן? הוא עושה את זה בכל דרך אפשרית, כן? אבל יש, אתה רואה באמת את ההיסטוריה, הם חיים את ההיסטוריה, ו... אתה רואה את זה בכל מיני אמירות ש... שוב, אני לא יודעת כמה ישראלי רגיל מכיר את האירועים ההיסטוריים הללו, אבל יש המון התייחסות, למשל, של יחיא סינואר וחמאס, וגם דרך אגב חיזבאללה, אחרי חיסולו של נסראללה, מדברים על כך שהוא חלק משיירת השהידים של קרבלה. עכשיו, ישראלי רגיל, נגיד, לא מכיר מה היה. מה זה קרבלה? בדיוק, קרבלה, קרבלה, איך אפשר בלי קרבלה? זה הקרב המכונן בשנת 680, שבעצם... הסונים ברשותו של יזיד בן מועאויה, החליף, רצח בדם קר או טבח בנכדו, נכדו של מוחמד חוסיין ואנשיו. היה שם טבח נוראי, בעצם זה הייתה, בוא נגיד פה נוסדה השיעה, כן? זה היה פילוג, רגע כן, פילוג. כן, שיעה, בערבית דרך אגב, שיעה זה סיעה. הסיעה של עלי, אלה שחושבים שעלי צריך היה לקבל את החליפות והיה צריך להמשיך את השושלת. אז השיעה הזאת שנוסדה עכשיו, הקרב הזה נחשב בעצם עם השנים שהוא הפך להיות יותר ממה שהוא היה באמת, כלומר זה כבר נהיה הקרבה, כלומר חוסיין בעצם הוא מרתיר, הוא הקריב את עצמו, הוא היה אמיץ, הוא לא ויתר, הוא לא היה מוכן לוותר ליזיד על החליפות, כי אבא שלו היה אמור להיות חליף והוא היה אמור להיות חליף אחריו, והוא לא הסכים, אז הוא בעצם מייצג, הוא מודל לחיקוי. וסינואר אומר, אם לא יהיה בעצם, מה שיהיה בעזה זה יהיה קרב קרבלה. כלומר, בעצם מבחינתנו זה התאבדות. אנחנו פה לא מוכנים לוותר, ולא נכנע כמו שלא נכנע חוסיין, הנכד של מוחמד. אז יהיה פה קרב דמים, וזה יהיה בעצם קרב מכונן היסטורית. אז שוב, כשאנחנו רואים כותרת כזאת, זה יהיה קרב קרבלה, אנחנו לא באמת מבינים את העומק ההיסטורי של איך שהם מתייחסים לדברים. עכשיו, עוד דוגמה אני אתן לך שאני, אלכס, כשאני מספרת על זה בהרצאות שלי, יש סורה באסלאם, שנקראת סורת אלפיל, פרשת הפיל. עכשיו, אתה שם לב שכל פעם הם לוקחים דווקא מהסורה הזאת שמות למלחמות שלהם. למשל, לצוק איתן הם קראו על אספל מעקול, הקש האכול. שוהד, הקש האכול. שוב, ישראלי רגיל לא מבין. אנחנו קראנו לזה צוק איתן, אוקיי? אז השמות שהם נלקחים גם כן מדברים דתיים והיסטוריים. כי הסורה הזאת מבוססת על אירוע היסטורי שהיה... לפי המסורת המוסלמית בשנת 570, שקראו לה שנת הפיל, שאימא של מוחמד באותה שנה הייתה בהיריון איתו, ומספרים שאיזשהו שליט אתיופי בשם אברהם,
דרך אגב, תכף אספר לך שהזכירו אותו ממש לא מזמן. אברהה, השליט האתיופי, בנה כנסייה מאוד מאוד מפוארת בעיר סנעה בתימן, ואמר לערבים, לשבטים הבדואים, בואו תתפללו, בואו אליי לכנסייה, למה אתם הולכים לקעבה המכוערת הזאת? בואו לפה. כי הרי בסופו של דבר, כשעולים לרגל, זה גם מסחר, זה כסף, שווה. והערבים באמת באו. אבל אחד משבט קיננה החליט לעשות את צרכיו בתוך הכנסייה ולחלל אותה. אברהה זעם ויצא עם צבא של פילים אדיר להרוס את הקעבה. והוא הטיל מצור על העיר מקה ועל הקעבה, ואז מספרים שוב, לפי המסורת המוסלמית, סבא של מוחמד יצא החוצה, התפלל לאללה וביקש יגן על הקעבה, כי בעצם לא היה לו נשק להילחם בצבא הפילים האדיר הזה. ומסופר שאללה שלח צבא של ציפורים, להקות של ציפורים, שהיה להם במקור אבנים שזרקו על הפילים, והפילים מתו והצבא נס. ואותו הדבר עכשיו, כמו שישראל רוצה להרוס את אל-אקסה, ככה אברהה רצה להרוס את הקעבה, אבל אללה הצליח לתת להם בעצם את הניצחון לכופרים. עכשיו, כל ההסתכלות ההיסטורית דתית, אפשר לקרוך אותם זו בזו, ההיסטוריה והדת, מאוד ממלאים תפקיד חשוב באתוס המוסלמי, במיוחד במלחמות מול המערב, או בעיקר במלחמה מול ישראל, בוא נגדיר את זה ככה. אז אנחנו כבר יודעים, ואפרופו אברהה, כמאל חטיב, שהוא מהפלג הצפוני של התנועה האסלאמית, אמר בנאום באחת הדרשות שלו ביום שישי, חוטבת אל-ג'ומעה, מה שנקרא, הדרשה של יום שישי, שישראל היא כמו אברהה, כמו אותו שליט אתיופי שמנסה להרוס את שניסה להרוס את הקעבה, והם מנסים להרוס את אל-אקסה, ואללה ייתן לנו את הניצחון, כמו שהוא נתן את הניצחון לסבא של מוחמד, ובזכותו גם מוחמד התינוק, כן, כמובן, ניצל מהכליה שהייתה אמורה להיות על מקה. יצור סיפורים מאוד מעניינים, אבל אתה רואה אותם חוזרים ונשנים, שעכשיו מעלים אותם כל הזמן על נס, כי בעצם סינואר וחבר מרעה וגם נסראללה דרך אגב מרגישים שהם פועלים בצו אלוהי. הם לא סתם. הם שליחים כאלה. בדיוק, הם שליחים של האל. למשל בהספדים על נסראללה ראיתי שמדברים עליו כאל קדוש, כאילו ממש חצי אל. יש פה התייחסות, שוב, אין חלילה באסלאם יש באמת קידוש של אללה והמונותאיזם, אבל כן מתייחסים אליו בדרגה ממש קדושה, כי הוא פה מילה צו אלוהי של מלחמה בישראל, שזו המטרה, זו התכלית, הג'יהאד. אין משהו אחר. כשאנחנו מדברים על האסלאם, אסלאם הרי ידע תקופות שונות, כן? אם אני חוזר למקורות האסלאם, אפשר להגיד הרבה מאוד מהפילוסופיה הדתית האירופאית הושפעה מפילוסופים אסלאביים כמו אל-פאראבי, איבן סינה, שלא לדבר על יהדות, כן, קבלה, יהדות, לא קיימת בלי פילוסופיה מוסלמית. והייתה תקופת הזוהר הזאת של פתיחות, של מחשבה חופשית, של הוויכוחים כאלה באסלאם. איך את מסבירה את המעבר הזה שחל בין האסלאם, שהיה דווקא דוגמה לאיזושהי סובלנות, ואפילו אני הייתי משתמש במילה קדמה, אם אנחנו מדברים על מאה 11, מאה 10, 11, 12, לבין מה שקורה היום. אני לא חושב שהיום אפילו אל-פאראבי או איבן סינה הם דמויות מופת מבחינת המוסלמים. תלוי איפה. תלוי. באמירויות, כן. אז איך את מסבירה את המעבר הזה? אני אומרת שזאת הבעיה של האסלאם. כלומר, וגם מוסלמים שהם תומכים בישראל אומרים את הקטע, את העניין הזה של התחלוף, הנחשלות הזאת. כלומר, בעצם פעם הריצו את איבן סינה, את כל הפילוסופים והרופאים וההוגי הדעות. ופתאום רמב"ם, עכשיו רמב"ם ינק מהם הרבה מאוד. וההקצנה הדתית הזאת שבעצם הפכה, משנות ה-70 אנחנו רואים את זה, אחרי שהלאומיות, גמאל עבד נאסר וחבר מרעיו, הלאומיות ירדה, ועלה האסלאם. האסלאם הוא אל-חל, כן? האסלאם הוא הפתרון. וברגע שנהיית הסחו אל-אסלאמיה, התחייה האסלאמית הזאת, זה אומר שנשים התחילו ללבוש יותר חיג'אבים, כיסויי ראש. זה אומר שנהיו יותר תנועות איסלאמיות שרוצות לחזור אחורה אל מה שהיה פעם בימי החליפים ובימי מוחמד. יש לנו פה איזה סוג של הליכה אחורה, אבל גם בהקצנה. כלומר, אם פעם עוד איכשהו, כמו שאמרת, קיבלו נגיד שהיה בית מקדש יהודי בהר המוריה
כן, ג'בל אל הייקל, מה שקוראים לו, היום כבר לא. כלומר, יש הקצנה לטשטוש כל קשר בין היהודים לארצם, הרבה יותר מוקצן, כי אני חושבת שהם במצב של מגננה, במצב של לא יכולים להרשות לעצמם, רק כשהם היו שליטים, הם כבשו הרי הרבה מדינות, והם השליטו את ה... את ה... לא בכוח, אבל תה, אנשים התאסלמו, כי הם היו צריכים לשלם מס, והם לא רצו לשלם מס, אז הם העדיפו להתאסלם, והשפה איכשהו גם השתלטה שם, והם היו יחסית סובלניים, כי אתה יודע, הם היו מעטים יחסית שיצאו מערב הסעודית לכבוש עולם שלם, אז הם לא יכלו להרשות לעצמם עכשיו להיות, איך אומרים, יותר מדי נוקשים. אבל אנחנו חייבים לזכור, אלכס, וזה אני, יש לי איזו הרצאה ממש שלמה, על, שאני קוראת לה ישראל וישמעאל, שלא להגיד שהייתה הרמוניה כל כך גדולה בין היהודים למוסלמים, כי אנחנו רואים לאורך כל ההיסטוריה, אם אנחנו מסתכלים על העליות וירידות בין היחסים בין האסלאם ליהדות, אנחנו רואים שהיהודים אולי חיו יחסית חיים שקטים, אבל ברגע שהיהודים היו קצת, אולי מגיעים לדרגות גבוהות מדי, וזיר כזה מאוד ששולט על המוסלמים, שגובה מס ממוסלמים, או פתאום עשיר, נהיה לו הרבה כסף, נהיה לו הרבה רכוש, אז חייבים לקופף את ראשו של היהודי ומתחיל או שפרעות או שרצח. כלומר, שוב, היהודים תמיד היו צריכים להבין את מקומם. לא, אני מסכים איתך, אני לא חושב ש... אי אפשר לעשות אידיליה, אני אומרת, אנחנו עושים אידיאליזציה, וזה מוציא אותי מדעתי. אני משווה, אבל אני משווה דברים שהיו, כאילו, אני אומר, ברור שאין מצב אידיאלי, אבל היה מצב בעולם הנוצרי, והיה מצב בעולם המוסלמי, והמצב בעולם המוסלמי היה הרבה יותר טוב, אין ספק. אם אנחנו משווים, אני מדבר עכשיו על ימי הביניים המוקדמים, וגם אמצע ימי הביניים, זה לא ספק שהמצב של היהודים במדינות ערב היה הרבה יותר טוב, שלא לדבר שהיו באירופה הרבה מדינות שהיו פשוט נקיים מיהודים, מתוקף זה שלא נתנו להיכנס. אני בא אימפריה הרוסית, מברית המועצות, באימפריה הרוסית לא חיו יהודים עד לחלוקת פולין. לא חיו, כי היה אסור ליהודי להיכנס לרוסיה, לאימפריה הרוסית פשוט. זאת אומרת, יש פה הבדלים. מצד שני, אפילו בכיבוש המוסלמי של ספרד, כן, אנחנו רואים הרבה מאוד יהודים שם שמצליחים להשתלב במנגונונים המוסלמיים ודי מסגשגים. למרות שאני מסכים איתך לחלוטין שיש פה כמובן אסור לעשות אידיאליזציה ולהגיד הכל היה נפלא, ואני מסכים איתך. אבל עדיין, למה חל המעבר הזה לקיצוניות הזאת? כי הרי, עוד פעם, כל דת יש לה פנים שונות. אפשר למצוא, ברור שאפשר לפרש קוראן ככה ואפשר לפרש אחרת. וגם היום יש לנו מדינות שלא פחות מוסלמיות כמו איחוד האמירויות, שהם מאוד אנשים מאוד דתיים, וזה לא מפריע להם היום לארח ישראלים ולא עושה להם שום בעיה דתית. השאלה היא, אבל למה חל המעבר הזה לקיצוניות? מה גרם לאותו מעבר הזה? לעליית התנועות שאנחנו מכירים אותן היום, כמו דאיש, כמו כן. כל התנועות הווחאביות, כן? איחואן, אחים מוסלמים, כן. מה גורם? האמירויות בחרו באסלאם המתון, כי הם ראו שזה לא טוב לאינטרסים שלהם. כי בעצם האסלאם הקיצוני, האחים המוסלמים וחבורתם, הם אנטי-ממסדיים, הם נגד השלטון, הם נגד השלטון הכופר. אז לכאורה הם איכשהו שומרים על, במחתרת. מבחינתם גם שלטון בסעודיה ובאמירויות שלטון כופר. ודאי, גם באמירויות. באמירויות הם כופרים. עצם זה שהם עשו איתנו נורמליזציה, תטביע, הם כבר כופרים. אבל גם לפני זה הם היו כופרים. לא, לא מספיק מוסלמים. יש להם ביקורת. ראינו מה הם עשו לסדאט, שרצחו את סדאט. אז יש לנו פה עניין עם הקצנה ג'יהדיסטית, שכמובן, אמרתי, העניין שפתאום הפן ערביות לא הצליחה לגמל עבד אל-נאסר, והוא ירד מבמת ההיסטוריה, ואז חייב, יש וקום, נכון? מה עולה? אם משהו יורד, מה עולה? מה תופס את המקום? האסלאם. עכשיו, האסלאם, לא האסלאם, האסלאם בצורתו ההולכת ומקצינה, בין אם זה אמרתי בעניין של צניעות נשים וכל השאר, וגם בעניין של ג'יהאד וראיית העולם כדיכוטומית, כדר אל אסלאם ודר אל חרב, כן, בית האסלאם ובית המלחמה. כלומר, איפה שיש שליטה של האסלאם, שם יש שלום, ואיפה שדר אל חרב או דר אל כופר, כן, בית הכפירה, שם עדיין לא שולטים המוסלמים, שם יש שליטים שמתנגדים למוסלמים, שם יש, המוסלמים לא יכולים לקיים את דתם כמו שצריך, ושם תהיה מלחמה.
כן, זה אזור המלחמה. שני מצבים, הם לא רואים מצב אחר. כן, ממש דיכוטומיה. שוב, זה ראייה מאוד, כן, אני אומרת, מותחליפה, כן, כאילו, נכשלת מאוד. אבל אתה הזכרת את כיבוש המוסלמי לאנדלוס, ונזכרתי במשהו שבדיוק היה ממש לפני כמה שבועות, איזו קריקטורה שהראתה את האזתים הולכים לכיוון הים, ומאחוריהם האויב הישראלי, כן? אז בעצם אלה הם כאילו ברירה, זה או ליפול בידי האויב, או לטבוע בים. והיה שם איזשהו ביטוי, שוב, היסטורית, אנחנו חוזרים לעניין של שכל פעם מחזירים את ההיסטוריה. והיה שליט, מפקד הצבאי בעצם של הכיבוש אנדלוס על ידי המוסלמים, טארק. דרך אגב, ג'בל טארק זה גיברלטר, אז קראו על שמו. אז וטארק אמר לצבא שלו, שהם הגיעו עם האוניות, הים מאחוריכם, כן? אל-בחר וראאכום, והאויב מלפנינו. כלומר, אין דרך חזרה. כלומר, הים מאחורה, שורפים את הספינות וחייבים לנצח, אוקיי? אז זה בעצם הייתה אמירה, וכאן הם לקחו, בעצם הקריקטוריסט הסב את זה על קריקטורה שמראה כאילו שאין ברירה, כאילו, או שנטבע בים או שניפול בידי האויב הציוני. אז שוב, אני אומרת, ההיסטוריה חוזרת, גם בקריקטורות, אתה רואה בין אם זה ציטוטים מהקוראן, בין אם זה דברים מהמסורת המוסלמית שחוזרים, וכשאתה מכיר את התרבות ואתה מכיר את השפה, זה נותן לך עומק אדיר מאשר סתם לשמוע פרשן שמפרש לך את מה שהוא אמר. לכן אני תמיד אומרת שכשאין כמו הבנה מבפנים, אלכס, כשאתה מבין, אני כל הזמן לומדת, כן, שלא תבין, כן, אבל אתה לומד ומחכים ולומד ומבין את הצד השני, וכשאתה מבין את הראש, הרבה יותר קל לך להבין מעשים שקורים פה בשטח. אבל זה מעיד על כישרון לדעתי. כל פעם, נגיד, שאני רואה את פוטין בטלוויזיה, מתחיל להרצות שיעורי היסטוריה, זה סוג של כישלון, כאילו. פוטין יודע לצטט מהקוראן. לא רק, הוא מתמקד בעיקר בהיסטוריה של רוסיה, ומרצה לנו שם, אני ראיתי כמה שיחות שלו, זה ממש שיעורי היסטוריה, סוג של שיעורי היסטוריה שהוא מעביר. הוא חכם, אני רואה שהוא יודע איך לדבר אליהם, כלומר, הוא יודע איך לשבוט את ליבם עם הציטוטים שלו מהקוראן. כשתקפו את אוקראינה לפני הפלישה, הוא ממש נאם שם נאום היסטורי שניסה להסביר למה היסטורית הם צודקים, אבל לדעתי כשאתה פונה להיסטוריה, זה סוג של כישלון, בוא נגיד ככה. גם דרך אגב אצלנו, כשאנחנו מתחילים להיזכר במלך דוד, זה בדרך כלל סוג של כזה כישלון בהווה. ואני שואל, האם אצל האסלאם למעשה זה גם סוג של כישלון? זאת אומרת, אם הם חוזרים עכשיו לסורות של הקוראן בשביל להסביר משהו בהווה, זה כישלון. אפשר לראות בזה כישלון או מצוקה. הייתי אומרת אפילו מצוקה. אני במצוקה, אז אני מחפש מקומות להאדיר את עצמי ממיתוסים היסטוריים שהיו פעם. איזשהו עבר מדומיין, אידיאליסטי. בדיוק, מעבר שהיה לי פעם, ואני מגדיל אותו כמובן. כלומר, אני מאדיר אותו, אני מעצים אותו, כדי לתת לעצמי תקווה שהנה, עכשיו אולי אני נמצא במקום נכשל, אולי אני מאחור, אבל אינשאללה, אללה תכף יביא את הניצחון, כמו שהוא הביא אז ואז ואז ואז. וזה נותן תקווה, זה נותן אולי מרגוע לנפש, ואנחנו רואים שזה, לפחות אני רואה, כשאני מפרסמת דברים בטוויטר הערבי שלי, אז התגובות של אנשים זה הרבה פעמים ציטוטים מהקוראן, או מספרים לי כל מיני דברים שאללה עשה, כן, אומרים לי, לענת אללה עלייקי, כאילו, כללת אללה עלייך, כל מיני, הם תמיד משתמשים באללה ובדברים כאלה כדי לנסות להראות לי מה הם חושבים מה שאני כותבת. וזה כבר לא עושה עליי רושם, כי אני כבר רגילה, אני יודעת. רגילה לזה, כן. אני יודעת, תראה, אני אם אנחנו מסתכלים על מה שקורה אצלנו, חמאס, חיזבאללה, איך את מסבירה את השיתוף פעולה בין שיעים לבין סונים? וגם אולי השביעי לאוקטובר, למעשה זה סוג של המרץ של הסונים שהם רוצים להגיד, אנחנו בראש. כך אני פירשתי את זה. באמת. כשראיתי את סינואר, את מה שהוא עושה, כשהוא מפתיע את השותפים שלו. כמו שהיום כולם אומרים, סינואר הרג את נסראללה. אבל גם איראנים היום, אנחנו רואים אותם יושבים, מזיעים, לא רוצים להילחם, והרי מי שגרר אותם לכל התסבוכת הזאת זה סינואר. כן. אין פה סוג של ניסיון כזה ככה להתקומם על השיעים ולהגיד, רגע, סלאח א-דין זה אני. השיעים לא יובילו את שחרור על אל-אקצה.
אז תראה, הסכסוך הזה בין הסונים לשיעים תמיד נמצא איפשהו ברקע. הוא לא עבר. אם כי, אני תמיד אומרת את הפתגם שאני מאוד מאוד אוהב, ודרך כלל אוהבת גם פתגמים לשים, אז יש פתגם ערבי שאומר, אנא ואחוי על האבן עמי, כלומר אני ואחי נגד בן דודי, ואנא ואחוי, ואנא ואבן עמי על אלגריב, ואני ובן דודי נגד הזר. כלומר, יש פה הדרגתיות בנאמנות השבטית הזאת, כלומר, קודם כל אני בבן דוד שלי, אני נגד בן דוד שלי, אבל אני, בן דוד שלי נגד מישהו שהוא זר. עכשיו, מבחינתם, האויב הציבי. זה דוקטור קידר כל הזמן. הוא תמיד אומר את זה, בטח. אז אני אומרת שיש... יש לו זכויות יוצרים על ה... זכויות יוצרים על הפתגם, בטח. אז אני אומרת, השיתוף פעולה הזה בין סונים לשיעים, למרות ה... אפשר להגיד, העוינות הרבת השנים, הזאת מאז קרב קרבלה, הנה, הכל מתחבר לנו, לא עברה, אבל יש פה אויב משותף, וזה... בעצם מתגבר על השנאה הזאת ועל העוינות הזאת. כי אנחנו, יש לנו עכשיו גורל משותף ואנחנו רוצים לנצח את האויב הזה. ואם אנחנו מסתכלים באמת ככה על הציטוטים של חמינאי, ולחמינאי יש טוויטר בערבית, בפרסית ובאנגלית. ובטוויטר שלו הוא כותב לפני ממש כמה שבועות, כותב משפט שהרג אותי ממש. כתב, החזית היזידית עדיין היא האויב שלנו, כלומר, למרות כל התמיכה שלו בחמאס ובג'יהאד האיסלאמי ובסונים וכל מה שאתה רק רוצה, עדיין הוא לא שוכח שהחזית היזידית, כלומר יזיד בן מועויה בכפר קרב קרבלה, הוא האויב. הסונים הם האויבים. עדיין הם האויבים, אל תשכחו. נכון? אנחנו נותנים להם כסף, אנחנו מממנים, הם מאמנים אותם, אבל הם האויבים. כלומר, תמיד צריכים לזכור את זה, שהאיראנים הם אלופי התחבולות. אלופי התחבולות, והם ראו. שלהביס את ישראל זה לא פשוט. אז הם בנו לעצמם את הזרועות הללו, המיליציות שנלחמות עבורם. ואחד מהם זה חיזבאללה, שהוא שי, וזה אולי היהלום שבכתר, כן? אבל יש להם את הסונים הפריירים, אפשר לקרוא לזה ככה, שרוצים כסף, כי הפסיקו להם... אבל הפריירים האלה למעשה עכשיו הכניסו אותם למצב מאוד לא פשוט. נכון. בלי שכנראה תיאמו באמת שום דבר, לקחו פה החלטה והלכו. הם ידעו שהולכת להיות מתקפה, אבל הם לא ידעו בדיוק מתי. אני לא חושב שהאיראנים ידעו. האיראנים ידעו על התוכנית, כי הייתה... גם אנחנו רואים לכאורה ידענו על התוכנית, רק התעלמנו ממנו. התוכנית הזאת אבל הייתה חלק מהתוכנית הכוללת שלהם לתקוף את ישראל, אבל זה שהם עכשיו לבד על דעת עצמם התקפו, אני לא חושב שהם ידעו. ראינו את זה גם, אני ראיתי כמה תמונות של חיזבאללה, באותו בוקר שהם מנסים להתארגן, וראינו שם אנשים רצים לעמדות, זאת אומרת, זה לא משהו שהם רואים שהם לא... הופתעו לחלוטין, הם הופתעו כמות. הסונים אמרו, בסוף אנחנו לא יכולים להיות שהכופרים האלה יובילו. לא הכופרים האלה ישחררו את אל-אקצה, מי שישחרר, מי שיהיה סלאח א-דין, זה יהיה סינואר, שהוא מוסלמי... סוני, כן, מבחינתם. נכון. תראה, התוכנית הגדולה של איראן, בגדול, אם אנחנו באמת ככה הולכים למה התוכנית, התוכנית היא להשתלט על העולם המוסלמי, וגם להשתלט על מקה ועל המקומות הקדושים. בל נשכח. השליטים הסעודים מבחינתם הם מאוד לא לגיטימיים, כן? לא לגיטימיים לחלוטין. אז יש פה עניין של, שברגע שתהיה מלחמת עולם ויהיה גוג ומגוג, so called, המהדי, האימאם הנעלם, הרי הם השיעה הטריאסרית של ה-12 אימאמים, והאימאם הנעלם יחזור, וישליט צדק בעולם, והשיעה תשלוט בעולם, כן? אז באמת לא פשוט, כי הסונים, בעצם חמאס מקבלים המון ביקורת על כך שהם ממומנים על ידי האויב הכי גדול של הסונים, בעצם. ודווקא דאעש מאוד כועסים ומגדפים את חמאס על זה שהם לא מתביישים לבוא ולקבץ נדבות מהאויב הכי גדול של הסונה, כן? אז יש פה, אמרתי, כל הזמן ברקע נמצא הסכסוך הזה שעדיין קיים, אבל עכשיו אנחנו פה מתגייסים למען מטרה משותפת, בואו נעשה, ואחר כך אנחנו נראה לכם מה זה. כך אני, אני ראיתי את זה גם ברוסיה, אצל המוסלמים הרוסיים, ובמיוחד באזור הקווקז, יש כזה יחס מוזר לאיראן. מצד אחד, אותם מוסלמים הם חלק מרוסיה, ואיראן כמובן עוזרת הרבה מאוד לרוסיה, מספקת נשק, כתבאמים. אבל ראיתי כמה פעמים שמוסלמים כותבים, זה כתבאמים של אכברושים ככה. זאת אומרת, היחס לאיראן הוא כזה... מצד אחד בסדר, הם כרגע עוזרים לנו, אנחנו בני ברית כביכול, אבל מצד שני הם קצת ככה... מה, נמר מניעה כאילו? לא, הם מתייחסים עדיין לשיעים לאיראן כמשהו שלילי, כי בקפקז...
בקווקז, היום וחביה מאוד, מאוד היא קיימת שם. וגם באזורים שהיא היום מדוקת והיא כזאת, אפילו פרו-שלטון אפשר להגיד, אבל עדיין היא אסלאם הטהור. והיחס שלהם לשיעים הוא מאוד לא טוב. אז כיום הם לא יצאו ויגידו שיעים זה ככה וככה, אבל אני ראיתי כזה ביטויים כאלה של זלזול באיראנים, או של כזה, עדיין להגיד בסדר, אבל זה אכברושים, זה לא... אפשר לומר שזה זלזול הדדי. כלומר, השיעים האיראנים בזים לערבים, ורואים בהם נחותים, ולהפך, הערבים רואים באיראנים נחותים, כי הם לא ערבים טהורים. אתה מבין? יש פה... הסתכלות הדדית מבזה של שני הצדדים אחד על השני, אז אני יכולה להבין את ההסתכלות. דרך אגב, הווהבים, אפרופו סעודיה שעכשיו מנסה להתנער קצת מהווהביה שהביאה לה את, את אוסמה בן לאדן וחבר מרעה וכל אל-קאעידה, אז הם מנסים עכשיו גם למתן את סעודיה. זה לא פשוט, כי סעודיה, תחשוב, מדינה מאוד מאוד שמרנית, מאוד נוקשה ומחמירה בה, בחוקי השריעה הנוקשים שלה, ופתאום היא מנסה בזכות מוחמד בן סלמן עכשיו קצת לנער את אבק הדת המוגזם הזה ולחזור להיות כמו האמירויות במידה מסוימת. ייקח להם יותר זמן לדעתי, כי שם באמת האסלאם. כן, אני חושב שיש פתיחות, אני ראיתי עכשיו לדוגמה הם יותר פתוחים לזרמים אחרים באסלאם. אני דיברתי לא מזמן עם שייך חאלד אבו ראס שהוא סופי, ואז הוא אומר, פתאום רואים שם ספרים סופים שאפשר להוציא לאור. זאת אומרת, דברים שפעם לא היו מקובלים, היום זה קצת, יש יותר פתיחות שם. אפרופו זרמים באסלאם, אני חייבת לספר לך שהיה לי, לא אגיד סכסוך, אבל איזשהו עם שייח אחמדי, מהעדה האחמדית, שאני דיברתי באחד הפודקאסטים שהתראיינתי על, על תרבות השקר שיש באסלאם, זה תחבולות והרבה שקרים, אני רואה את זה גם ב... וידאוים מפוברקים של ילדים שכאילו נרצחו. ודיברתי על כך, והוא מאוד כעס, אז הוא דיבר. הוא כמובן עשה סרטון עליי, ואמר, גברת עידית בר, את דיברת על השקר באסלאם. אז אפרופו האחמדים, אם כבר מדברים על זרמים באסלאם, שאלתי חברה שלי מוסלמית בעבודה, תגידי, לא, כי היא אמרה שהאסלאם הוא דת של שלום ודת של סובלנות, וקצת התווכחנו, כי בכל זאת יש לי קצת מה לומר על זה. ואמרתי לה, אולי האחמדים לפחות מנסים להראות כאילו זה דת של סובלנות, למרות שעדיין יש להם בעיות. אז היא אמרה, זה עשתה כזה פרצוף, ואז שאלתי אותה, תגידי, אם הבת שלך תרצה להתחתן עם אחמדי, את תסכימי? היא אמרה, קטען לה, כן? בשום אופן לא, כלומר, אין. אז אמרתי לה, למה? היא אומרת, הם לא משלנו, הם לא באמת מוסלמים כמו שצריך, כלומר, מבחינה, לא אמרה את המילה, אבל דעתי מבחינתם הם סוג של כופרים, כלומר, הם לא... לא, זה ברור. הם לא מוסלמים מספיק טובים. אז עדיין אנחנו רואים שאפילו פה בארץ, כן, שאנחנו מדברים על, על האסלאם הרגיל, לא יודע, נקרא, אם יש דבר כזה בכלל, אז כן, עדיין הזרמים האחרים באסלאם לא תמיד מקובלים. כן, אבל זה לא מפתיע אותי. בדרך כלל רוב הסכסוכים הם בתוך אותם אידיאולוגיות, כן? זה לא, כן. זה לא דווקא אידיאולוגיות דתיות, גם בקומוניזם. רוב המאבקים שקומוניסטים עשו היה נגד הזרמים, אותם זרמים בשמאל, אותם קומוניסטים שחושבים קצת אחרת, כמו טרוצקיסטים, כן? הם היו אויב הגדול. לא הקפיטליסטים, זה אויב כזה אולטימטיבי, אבל עדיין רוב המאבק הוא היה בתוך המחנה, ואני חושב שבדתות זה אותו דבר, מה באירופה? פרוטסטנטים, קתולים, זה מאבקים, כן? כולם מאמינים כביכול בבסיס דומה. דרך אגב, גם אצלנו ביהדות לא חסר מאבקים, רק אצלנו זה לא כזה... אתה אומר, בלי לתקוע חרבות. כן, ברוך השם, אנחנו עוד לא... לא הגענו לשלב הזה. לא הגענו לשלב הזה, אבל גם יש הרבה מאבקים, וגם בציבור החרדי אנשים לא מתחתנים בין הקבוצות, אין חתונות. שזה גם, לדעתי, לא... לא סימן טוב. אתה יודע, אלכס, שאפרופו דיברת על דעות אחרות, הערבים הרציונליים שפקחו את עיניהם וראו כמה האסלאם הקיצוני מסוכן, ולמה הוא מסוכן? כי הוא לא מוכן לקבל דעות אחרות. האחים המוסלמים, מי שמתנגד להם, עכשיו אולי, עכשיו שהם מדוכאים במצרים ובמקומות אחרים, לא מעזים להרים את ראשם, אבל כשהם יוכלו להרים את ראשם, הם יפגעו בכל מוסלמי שלא חושב כמותם. לכן אני אומרת ש... משגע אותי שבעצם הרבה אנשים תומכים בחמאס והם לא מבינים, גם נשים, אני אומרת נשים, כאילו, מה עובר עליכם? אתם לא יודעות שאם אלה כמו הטליבן, כלומר, הם ידכאו את הנשים עד עפר, הם לא רוצים לראות נשים במרחב הציבורי, הם רוצים שנשים יהיו צנועות, כי הן, איך אומרים, גורמות לתאווה של הגברים, הן מפתות,
בחיית קום, כלומר, אם אתם באמת, באמת אנשי חופש וצדק ושלום, לא תרצו את האנשים הללו כשישלטו בכם. מעניין שאני, כשעבדתי בקזחסטן, פעם אחת ישבתי במסעדה ושמעתי שיחת גיוס לדאעש. ברוסית, כן, אנשים, הרבה אנשים מקזחסטן גויסו לדאעש, וזו תופעה ידועה. אבל שמעתי מה אנשים אומרים, ואז בשיחה שם, כנראה זה המגויר שהם שולחים אותו למזרח התיכון, הוא אומר, רגע, אבל למה שאני לא אלחם, שלא נלחם פה בקזחסטן? הרי גם פה יש כופרים ויש זה, הוא אומר, למה בכלל צריך, מה מפריע לנו פה? ואז הוא אמר לו משהו מעניין, הוא אמר, פה עוד לא הגיע הזמן, אי אפשר פה כרגע. כי השלטון שם באמת, הוא היה נוקשה, אתה לא יכול, אז הוא אומר, אתה צריך להצטרף לג'יהאד איפה שאתה יכול, פה אי אפשר כרגע. זאת אומרת, כשזה אי אפשר, אז אתה לא עושה, זה לא אומר שאתה ויתרת על הרעיונות האלה, אבל כרגע אי אפשר. עכשיו אתה הדהמת אותי מה שסיפרת, כי זה כל כך נכון. באמירויות יש חוקים מאוד מאוד נוקשים נגד מי שמעז אפילו לעלות פוסט נגד עדה אחרת, או מי שמעז לעשות הפגנות אנטישמיות, או גילויי שנאה או איבה לאיזושהי עדה. והחוקים האלה הם כל כך נוקשים והם נאכפים לעומת, לא נעים לי להגיד, מדיניות פה שצערי הרב לא... אבל ראינו שלמשל אחרי השבעה באוקטובר היה פה, הם קוראים לזה צד מכשפות, כן? אבל לא נתנו לאף אחד להרים ראש, כלומר היו מוסלמים שכתבו פסוקים מהקוראן שמראים על שמחה, ישר עצרו אותם, ישר... ישעו סטודנטים, כלומר, היה פה אווירה מאוד קשה נגד מי שמעז לסמוח, כן? זה עבר, היום כבר החזירו את הכל. אבל אני אומרת שהתקופה הזאת שהייתה, באמת אולי נתנה תחושה של סוג של ביטחון מסוים, שהנה, לא, אי אפשר שאויבים שלנו ירימו ראש, כן? באמירויות זה לא משהו זמני, זה כל הזמן. עכשיו, למה? אני כל כך אוהבת את מדינת איחוד האמירויות, לא רק כי יש לי שם חברים, אלא באמת אתה חש שם תחושת ביטחון, כי החוק כל כך נוקשה. נכון, זה לפעמים אולי לא נעים, אבל כשאתה גר במקום שאתה יודע שלא יעזו לפגוע בך, לא יעזו אפילו להפגין נגדך, לא יעזו לגלות כלפיך איזושהי איבה, אתה מרגיש הרבה יותר בטוח, גם כשאתה יהודי לבד מסתובב ברחבי האמירויות. אני אומרת, מבחינה הזאת, היד ברזל הזאת שאתה אמרת שהם לא מעזים, למה הם לא מעזים בקזחסטן, אני אומר איך שקוראים לזה, כן? כי שם יש יד נוקשה של השלטון, הם לא יעזו. שם כולם יודעים למה הם הולכים לאירופה? למה בעצם כל הקיצונים האלה הולכים לאירופה? כי יש שם דמוקרטיה, ושם נותנים להם, ושם לא מבינים את הסכנה התמונה בהם. אז הם מנצלים את זה. את זה, את מה שהם עושים באירופה הם לא יכולים לעשות במדינות ערב. אבל דרך אגב, כל הקיצוניות הזאת שהגיעה לברית המועצות לשעבר וגם לרוסיה, באזור הקווקז, גם בקזחסטן, כל המדינות צנטרל אייזיה, הכל היה מיובא מסעודיה. ממש הגיעו שליחים סעודיים, והם הפיצו את התורה היחסית חדשה הזאת באזורים האלה, כי דווקא במה שהיה באימפריה הרוסית, זה האסלאם הקלאסי הזה, כן, שמה שדיברנו, אל-פאראבי ואיבן סינה, היו מדינות אסלאם, עד היום קזחסטן את מגיעה, כן, מדינה מוסלמית, אבל היא סובלנית, אין שום בעיה, יש בית כנסת, יש, אתה לא צריך להסתיר שום דבר, כן, זה כל הזמן היה כך, למרות שהם מוסלמים, חלקם מוסלמים אדוקים. גם במדינות צנטרל אייזיה אחרות, דרך אגב, כל מדינה שאת מגיעה, אין בגדול בעיות, אני אפילו הייתי בטאג'יקיסטן. אז גם שם אין טאג'יקים, חלקם שיעים, דרך אגב, הם מאוד פתוחים, אתה יכול להגיד שאתה מישראל, אין שום בעיה. דבר אחד שאתה צריך קצת לקחת בחשבון, שיש שם גבול פתוח עם אפגניסטן, אז אני קצת חששתי במבחינה הזאת, אבל ככה אתה יכול להיות די רגוע. אין שום בעיה דתית. ואני תמיד, תמיד זה הפתיע אותי, כי אני אומר, יש אסלאם שמצליח לתפקד, ויש אסלאם כרגע, שדווקא זו תופעה חדשה, שבאמת מביא לתוצאות קיצוניות. הנה, אתה רואה את הטיהור האתני שנעשה ליהודים. כשאני מראה בהרצאות שלי את הטבלה הזאת של יהודים, כמה יהודים היו בעיראק, למשל, וכמה יש היום, שלושה, כמה היה במצרים, כמה יש היום. בסוריה, אז אתה רואה את התיאור האתני שנעשה, כלומר יש פה קיצוניות, כלומר ממש יודנרייט, כן? אין יהודים, אזור בלי יהודים. ואם אתה מסתכל, אלכס, על האמנה של חמאס, אתה גם רואה שהם רוצים שהאזור יהיה ללא יהודים.
כן, כי הם רואים בנו קולוניאליסטים שיחזרו למדינות מאיפה הם באו. כן, אנחנו לא קשורים, אין לנו שום, דעתם אין שום קשר ל... אני רוצה לשאול אותך שאלה שהרבה אנשים כותבים ולפעמים אומרים לי גם. האם כשאנחנו מסתכלים על המדינות שעד עכשיו דיברת, איחוד האמירויות, סעודיה שאנחנו רוצים לעשות את השלום, הרבה אנשים אומרים שזה גם סוג של אחיזת עיניים, שבסוף הם שונאים אותנו. את חושבת שבאופן מהותי הם באמת משלימים עם הקיום של ישראל, שליטה שלנו בירושלים? תראה. זה לא משהו רגעי לצורך, לא יודע, שהם צריכים עכשיו אותנו ואחר כך הם יתהפכו עלינו? שאלה מצוינת וגם מורכבת, כי קודם כל אני לא יכולה לדעת מה עובר בראשם, רק יכולה לדעת מה הם אומרים. יש פה עניין של מסלחה, והם גם אומרים את זה בריש גלי, הם לא פתאום מאוהבים בישראל, שתבין, כן? אין להם אולי שנאה מובנית לישראל, אבל הם לא חובבי ציון. יש להם מסלחה, יש להם תועלת, אינטרס. האינטרס שלהם הוא עכשיו לקדם את המדינה שלהם, שתגיע לפיק, שהיא תהיה בראש הטכנולוגיה, בראש המובילה, כלכלית, זה מה שהם רוצים. והם עושים את זה דרך ישראל, שהיא סטארט-אפ ניישן, יש לנו פה טכנולוגיה, יש לנו פה דברים שאנחנו יכולים לרכוש את הידע הזה, וזה מה שהם רוצים. שוב, תראה, בהתחלה הייתה סוג של אופוריה, כשאני זוכרת שאני הייתי באמירויות, בפעם הראשונה שהייתי שם, אז עצר לידי איזה ג'יפ עם שלוש בחורות, עם חיג'אב, והם שאלו אותי, מאיפה את? זה היה, הייתי בדיוק במוזיאון האסלאמי בפוג'ר, זה היה, אני לא ידעתי כדי להגיד שאני מישראל, לא להגיד שאני מישראל, הייתי כזה די לבד, כי הקבוצה שהייתי איתה הייתה בתוך המוזיאון, ואני יצאתי החוצה לצלם, ופתאום הם ראו אותי, אז התלבטתי ככה בתוך תוכי, באותה שנייה ככה גלגלי המוח עבדו, עידית להגיד שאת מישראל, לא אגיד ש... בסוף אמרתי, דעת מה אני אגיד שאני מישראל. אמרתי, אנא מן ישראל, כאילו בערבית. תקשיב, באותה שנייה, שלושת הנוסעות יצאו מהאוטו. וואי, איזה התלהבות, וחיבקו אותי, ואיך אנחנו שמחים שבאתם למדינה ואנחנו רוצים לנסוע לישראל. והיה ממש אופוריה. אני זוכרת שבכיתי מרוב התרגשות, כלומר, לא האמנתי שאני במדינה ערבית. וואו, כאילו, איזה התלהבות ממני בתור ישראלית, ודיברתי איתם בערבית, והייתה התרגשות מאוד גדולה. אני חושבת שזה עבר, כלומר, גם להם, להם במיוחד זה עבר, די נשחק, היום כבר פחות מתלהבים מאיתנו. בסופו של דבר, העזתים מרגישים יותר שהם אחים שלהם, הם רואים בטלוויזיה מראות קשים, שהפלסטינים מעולים בלהעלות סרטונים כן. דם. אני גם חושב שאצלנו, אני פשוט כל הזמן נמצא ברשתות זרות, כן? הרבה מאוד עוקב. ואז אתה מקבל באמת תמונה אחרת לחלוטין. כשאני פה מדבר עם אנשים, הם פשוט לא רואים את הזוועות. בדיוק. זאת אומרת, אנשים פה חושבים שבעזה, לא מבינים למה כל העולם נגדנו. זה מוזר. אבל כשאתה רואה את התמונות שמשודרות, אתה מזדעזע. וכל עולם מזדעזע, ובמיוחד העולם הערבי, זה משפיע. בטח. עכשיו, תמונות האלה אי אפשר לברוח מהם. נכון. עכשיו, הם גם מעולים בלצלם זוועות, וגם בלהוויים זוועות, בואו נגדיר את זה. בואו נגיד את האמת. הרבה דברים מפוברקים, חלק נכונים. אבל תראה, גם אם יהרג ג'יהדיסט עם המשפחה שלו, הם יגידו שנהרג אזרח תמים. אז בואו לא נהיה תמימים. בעולם הערבי, אין ספק שזה פורט על הנימים הכי רגישים שלהם, וזה גורם להם לשנוא את ישראל עוד ועוד. לא שהם צריכים יותר, אבל יש כבר שנאה מאוד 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 גדולה. אז... אבל את מאמינה שהשלום הזה, נגיד, עם אמירויות ועם סעודיה הוא שלום אמת? תראה, בינתיים הוא מחזיק מעמד. לא, זה אני יודע, אבל את חושבת שהם באמת מוכנים לחיות איתנו במזרח התיכון? כי אם זה כך, אני חושב שזה שינוי מהותי מאוד ב... מה אנחנו רצינו כל הזמן? זה להפוך לחלק אינטגרלי, שיקבלו אותנו במזרח התיכון. עכשיו, אם יש מדינות מרכזיות, שכמו סעודיה, סעודיה שהיא מובילת העולם הסוני היום, או כמו איחוד האמירויות שאנחנו יכולים היום לנסוע לשם. כן. כי אני הייתי באיחוד האמירויות, ואני יכול להגיד שזה השלום שאני רוצה בגדול, שאני יכול לבוא, לטייל, לדבר עם אנשים, כמו שאתה אמרת, לא להסתתר שאתה ישראלי. יש לי שלום עם מצרים, אבל אני לא חושב שזה שלום אמיתי, כי הוא... זה סוג של הפסקת אש, אני רואה, זה ככה. כי אני לא יכול לנסוע למצרים. לא בצורה שאני אענה שם, אני לא יכול להגיד שאני ישראלי, אז מה זה שווה? זה לא שלום. אבל פה אני רואה באמת, זה נראה כדבר האמיתי שכל הזמן ציפינו לו, חזון אחרית הימים. השאלה אם זה אמיתי.
תראה, אני מבחינה בין האמירויות לסעודיה בכל זאת, כי באמירויות הם באמת שמים דגש על הסובלנות הזאת. על התסמוך כל הזמן. בכל מקום אתה הולך ורואה שלטים, אני סובלני וסובלנות, ומסגד שייח זייד באבו דאבי, הסובלנות. כלומר, בנוי על השלוש הדתות, על קבלה, הם בנו גם את בית המשפחה האברהמית, שיש שם כנסייה, בית כנסת ומסגד גם יחד, הם קיבלו על זה הרבה על הראש, אבל הם פועלים למען סובלנות בין דתית, וזה מדהים. כלומר, שוב, האמירויות, אני כן רואה אותם כאיזה משהו ייחודי בנוף. סעודיה, לא נעים לי להגיד, כלומר, שוב, אני מאוד רוצה שיהיה לנו יחסים טובים מסעודיה, אבל עדיין אני רואה את האנטישמיות מפעפעת שם. תראה, נכון שהם שונאים את חמאס, רבים מהם שונאים את חמאס ואת חיזבאללה, נכון? אז זה מרגיש לנו כאילו, אוי, הנה הם איתנו, אבל לא. בואו לא נתבלבל. הם לא אוהבים אותנו, לפחות הם לא אוהבים אותנו. נכון שהם עוזרים לנו לפעמים בציור קריקטורות נגד חמאס, שזה מאוד נחמד ואני לוקחת אותם ומשתמשת בהם, אבל עדיין אתה מרגיש, הם עדיין כותבים האויב הציוני, הם עדיין יש להם, הם מסיירים לפעמים את היהודים עם הפאות והקפוטה, עם כל הסממנים האנטישמיים. כלומר, בוא נגיד, עדיין, בוא לא נתבלבל ונעשה מזה כבר. אני ראיתי גם הרבה אנשים שהם עדיין קוראים לנו הישות הזמנית. כן, בדיוק, רואים בזה. הישות הזמנית. נכון, הם רואים בנו משהו זמני, שכמו קולוניאליסטים שבאו, הצלבנים, הנה, אפרופו, אנחנו כל הזמן ככה חוזרים לאתוס ההיסטורי, הצלבנים, סלאח א-דין אל-איובי, הצליח לשחרר את ירושלים מידי הצלבנים הכופרים, כן? אז אותו דבר גם הם יצליחו. אז מי זה הציונים האלה? הם בסך הכל קולוניאליסטים שבאו מאירופה, לבנבנים, שאני בכלל לא לבנבנה, אבל לא משנה, והם אלה שבאו וכבשו מקום שבכלל לא קשור אליהם, מי הם בכלל, שיחזרו לארצות מוצאם, הרי זה המיתוס שהם כל הזמן אומרים. וזהו, אז אנחנו צריכים לדעת להתמודד עם הטיעונים האלה. לדעתי אנחנו לא מספיק מתמודדים איתם, אבל זה כבר עניין לסשן אחר. אני רציתי לשאול אותך מה את חושבת על נושא של מסרים שאנחנו צריכים להעביר לעולם הערבי. אני תמיד מאוד לא אוהב את המסרים שלנו. זאת אומרת, המסר שלנו תמיד תוקפני. אנחנו נבוא, אנחנו נערוס, אנחנו אני לא שומע שום דבר חיובי. ואני אומר, אני לא מכיר שום מדינה, ואני בקיא טוב בהיסטוריה, שככה מנהלת את עצמה. אפילו רוסיה, כשהיא הולכת לכבוש את אוקראינה, המסר שלה כלפי אוקראינים, כמה שזה לא מצחיק, זה חיבוק דוב. זאת אומרת, הוא מסר, כביכול, עוד פעם, אני אומר את זה, ברור לי שזה ב-90% זה חרטוט. אבל המסר של רוסיה כלפי אוקראינה הוא חיובי. אנחנו באים לשחרר אתכם. כן, לשחרר אתכם מנאצים, אני לא יודע, אנחנו נחליט מהנאצים, זה לא משנה, אבל אני עוד פעם, אני לא לוקח את זה ברצינות גדולה, אבל אני אומר, זה המסר. המסר הוא כביכול חיובי. עכשיו, אני לא שומע מאיתנו אף פעם מסר חיובי כלפי הערבים. זאת אומרת, אפילו אתה בא לעזה, אתה לא אומר, אני בא לשחרר אתכם מחמאס. אנחנו לא אומרים ללבנונים, אנחנו באים לשחרר אתכם מחיזבאללה. לא, לעשות לכם טוב, כן? לא באים להרוס את לבנון. המטרה, אולי אנחנו בדרך נהרוס את לבנון, אבל אנחנו, המטרה שלנו היא לשחרר אתכם ולתת לכם חיים טובים. זאת אומרת, אין לנו מסר חיובי. את לא חושבת ש... ישראל יכולה לתת לעולם הערבי איזשהו מסר חיובי כזה, חזון כזה? טוב, אז אני ממש, ממש לא הסכימה איתך, זה יצחיק אותי אפילו, כאילו, כי זה תלוי איפה אתה מסתכל, מסרים של משרד החוץ, הם שונים מהמסרים של עידית בר, שאני גם עושה הסברה בערבית. אני מודה שהמסרים שלי יותר תוקפנים, כי אני יכולה להרשות לעצמי, כי אני לא מייצגת שום גוף ממשלתי. אנחנו בכלל, אנשים פרטיים, אני ואת, אנחנו כן. כן, אז משרד החוץ דווקא לדעתי יש לו מסרים מאוד רכים, אפילו לפעמים יותר מדי רכים. כמו ישראל מושיטה ידה לשלום באמצע מלחמה, כאילו למי בדיוק אני מושיטת ידי לשלום, או ישראל יש לה טפטפות נהדרות לחקלאות, כי זה לא, כאילו איך זה בדיוק עוזר לי במלחמה, בסדר? היה לי קצת דין ודברים איתם על העניין, אבל אמרו לי שהם רוצים בכוונה שיהיה להם כמה מסרים דרקים, והבנתי את זה. זה בכלל לא נכון, אנחנו כן אמרנו לשחרר את עזה מחמאס, פרי, הם תמיד אומרים פרי גזה, כן? אז פרי גזה פרום חמאס, וכשהיה לשחרר את לבנון, אז תמיד כל הזמן, שתלוי לאיזה מסרים אתה מקשיב, כן? למשל, אדי קוין תמיד אומר, אנחנו יכולים לשחרר את לבנון ונחזיר אותה לנוצרים, כי זה של הנוצרים. כלומר, יש פה הרבה מסרים שעפים של הרבה מסבירנים
אנשים שעוסקים, אין הרבה כל כך, סליחה, לעולם הערבי, זה באמת מעטים. אנחנו מעטים איכותיים. אין לנו, הסברה שלנו היא לא ממש... וואי, הסברה שלנו. כן, זה נושא... הסברה זה כבר, אתה יודע, זה נושא בפני עצמו. כבר אפולוגטי, כן? אז בואו לא נגיד את המילה הסברה. אנחנו מנסים לעשות השפעה על העולם הערבי בכל מיני מסרים. אני למשל מנהלת חמל קריקטורות בהתנדבות כבר מ-10 באוקטובר 2023. עם קריקטוריסטים, שאנחנו מנסים לייצר מסרים לעולם הערבי, חלק מצליחים מאוד מאוד מאוד, בעיקר אם אנחנו משתמשים בפסוקים או בדברים שקשורים לתרבות הערבית. למשל לקחנו, זה גם רעיון של אחד מהעוקבים שלי, תמיד ככה כותבים לי, לקחנו שיר של פיירוז, שמדבר על האהבה לביירות, והוספנו שם חלק מהשיר שלה, שמדבר על כך שבסופו של דבר היא עולה באש ובאשן, אז הכל בגלל חיזבאללה, כלומר, אז זה למשל קריקטורה שתפסה חזק, פתאום לקחנו מהתרבות שלהם שיר של פיירוז, זמרת לבנונית, שאיך אומרים, מזדהה עם ביירות, ואנחנו מוסיפים שורה מהשיר שמראה כמה חיזבאללה הורס. אז דברים כאלה למשל מאוד מאוד משפיעים, ולוקחים פסוק מהקוראן, למשל מפרשת הפיל שדיברנו עליה קודם, אני חושב פה מסיים חיבורים, ומראים דווקא ציפורים ישראליות ש... זורקות אבנים על חמאס, אז אנחנו הופכים את המסרים, אז זה עושה עבודה. כלומר, בדברים האלה, כן. אז יש מסרים. עכשיו, מסרים תוקפנים, אני אעשה הפרדה. אז כן יש מסרים רכים, וכן יש מסרים תוקפנים. אני אגיד ככה, בתור עידית בר, שמקבלת, יש לי מלא חברים מהעולם הערבי, חלק אני לא, הם פשוט כותבים לי וואטסאפים כל הזמן, תעשי ככה, תעשי ככה, ובעיקר הביקורת שלהם עליי, זה שאני יותר מדי רכה. אומרים לי, מה, עידית, מה? תגידי, למשל אמרתי, חמאס זה דאעש, עשיתי סרטון כזה, חמאס זה דאעש, ואז אמרתי שחמאס מעוותים את פני האסלאם. אז כתבו לי, מה מעוותים את פני האסלאם? זה האסלאם. עכשיו, ולא אני, זה מוסלמים כותבים לי. זה, האסלאם זה דאעש, כן? האסלאם זה חמאס. אז, ולא אגיד כזה דבר, קודם כל כי יש לי חברים מוסלמים שאני לא רוצה לפגוע בהם, אבל המסרים, תבין. המזרח התיכון זה לא רוסיה, אוקיי? זה אחרת לגמרי, אוקיי? זה מקום, שוב, זה נשמע נורא מה שאני אגיד עכשיו, אבל כן, זה מקום של... אני קולוניאליסט. זה ממש, אתה לבן. תסביר, מה אני אגיד, אני פרסיה. מה קורה במזרח התיכון? זה מקום של כוח, לא יודעת מה, כאילו, מקום שבו מעריצים כוח, מקום שיש מקום לאגרסיביות ולכוח, והמסרים, אם אתה תראה, אלכס, את המסרים שלהם נגדנו, אתה מת על המקום, הם... זה עזוב את המונחים שהם משתמשים בהם נגדנו, כמו שאמרת, האישות הציונית והאישות הכובשת. והאישות הזמנית. ומלא מלא דברים נוראים, כן? עכשיו, אתה לא יכול להיות במזרח התיכון ולהיות רופס, ולהגיד, אוי, אנחנו באים לשחרר אותו. אי אפשר, תבין, אתה חייב להחזיר מלחמה שערה, אתה חייב להיות חזק, להראות עוצמה, וגם להראות אגרסיביות פה ושם. שוב, אני אומרת, אני בתור עידית, יכולה להרשות לעצמי, כי אני לא מייצגת שום גוף, אף אחד לא מתערב לי בתכנים. אני הולכת לאנשים מתנדבים לצלם אותי, אני נוסעת אליהם, אנחנו מצלמים סרטון, מה שבא לי. אני כותבת את התסריט, אני מחליטה, אני מצטלמת. ואני עושה מסרים, שבגלל זה אני מקבלת המון תגובות לא פשוטות, כן? עושים עליי כל מיני ממים, כן? אז בסדר, אני מוכנה לזה, אני יודעת שאני לא אהודה. אבל לפחות אני אותנטית, אני אומרת את מה שאני חושבת, ואני לא מתביישת. אולי באמת משרד החוץ או משרדים אחרים צריכים להיות יותר זירים, כמו שאמרת, להגיד את המסרים היותר. אולי הם לא כל כך נכונים, כן, באנו לשחרר את לבנון מחיזבאללה, מהחיבוק דוב של חיזבאללה. הם יכולים, אני לא רוצה להגיד את זה. אני יכולה להגיד את זה באיזשהו פוסט או משהו, אבל אני עדיף להגיד את המסרים היותר, מסרים שיותר, איך אני אגיד, אם אני אכתוב בצורה רכה, אז שני אנשים יראו את הפוסט שלי, אוקיי? אם אני אכתוב משהו שיעשה אולי סוג של פרובוקציה, או שוב, כמו שאמרתי, יהדהד להם איזה פסוק מהקוראן או משהו, זה יעצבן אותם. אבל מצד שני, גם יש אנשים שאני רואה פה ושם, אמנם נכון, בין בליל ה... בוא נגיד, מאות תגובות עוינות, יש פה ושם, אני תמיד מקפידה לקרוא, 3, 4, 5 גג, שכותבים לי, עידית, את צודקת, הארץ הזאת שייכת, היה איזה שייך מרוקאי שכתב לי, הארץ הזאת שייכת לכם. אני עשיתי מחקר ואני רוצה לדבר איתך. כלומר, שוב, אתה רואה שיש פה ושם קולות שכן מגיבים למה שאני כותבת וכן מקבלים את מה שאני כותבת. אז בשביל האנשים המעט הללו שאני מצליחה להשפיע, אז אני כן אעדיף לפעמים מסרים, אולי אתה תקרא לזה אגרסיביים, כי אתה, כן, אירופאי.
אבל, ואני לא, אז אני חושבת שאם הערבים בעצמם אומרים לי, עידית תהיה יותר אגרסיבית, אז כנראה שאני, כנראה שפה ושם צריך גם להכניס מסרים יותר עוצמתיים, יותר חזקים, כדי שהצד השני יבין שאנחנו לא פראים במזרח התיכון, אין מה לעשות, תקשיב, אנחנו באמת פה צריכים לשרוד. לא, אני פשוט תמיד חוזר למלחמה הקרה, ואני אומר, ארצות הברית ניצחו, בסופו של דבר הם ניצחו בעזרת איזושהי תמונה שהם יצרו. נכון. הוליווד. בדיוק. הוליווד, תראי, את מסתכלת סרטים, ואת נכון. מעבירים לך מסרים. ובסוף הם ניצחו את ברית המועצות, שניסתה להיות כזאת כל הזמן, הקפיטליסטים האלה. אבל זה לא עזר, כי בסוף הוליווד ניצח. ודרך אגב, הוליווד צייר תמונה רחוקה מהמציאות, אני הייתי אומר ככה. את היום מגיעה לארצות הברית, את אומרת, איפה ההוליווד הזה? איפה הסרטים האלה שראיתי? המציאות היא שונה. אבל זה לא משנה, זאת הלחמה הפסיכולוגית. מלחמה הפסיכולוגית, בדיוק. אני חושב שאנחנו פשוט לא משתתפים בה כמעט לחלוטין. יש כמה אנשים בודדים, כמו עד, קידר, אדי כהן, יש כמה חברים שלנו מהמגזר הערבי שעוזרים פה ושם, אבל עדיין זה הכל, גם כל אחד עושה מה שבא לו, אין שום קווים מנחים, אין לנו שום... אין אסטרטגיה. אין איזה שום דבר. אין מישהו שמוביל את הקו הזה, וזה מאוד עצוב. והתקציבים אצלנו, כל התקציבים שיוצאים להסברה, הם פשוט, אני לא יודע איך... בושה. לא, זה גם כלום, וגם רובם נגנבים מיד... אני לא יודעת מי לוקח את התקציבים, כי אני לא קיבלתי כלום. הם פשוט גונבים אותם. אני ראיתי את זה, ואני כל הזמן, אני אומר, אני חושב שחשוב להגיד זה גם בפודקאסט הזה. דרך אגב, גם דובר צהל עובד בצורה זוועתית. הם לא מוציאים מרקות לתקשורת. אני מתקשרים על העיתונאים רוסיים. הם אומרים, אנחנו רוצים לזכור את האירוע הזה. למה אין לנו, צריכים, אתה יודע, בדרך כלל, אפילו אוקראינים, שילמדו מאוקראינים. האוקראינים, יש איזשהו אירוע, מוצאים ערכה לתקשורת. אם אני צריך משהו, אני פונה לדוברות של צבא אוקראינה, אני מיד מקבל ערכה. מה זאת ערכה הזאת? ערכה הזאת זה הקטעים, ההסברים, הדיאגרמות טכניות. זאת אומרת, אני כל אירוע, אני יכול כבלוגר, נשאר לי רק לשבת מול המצלמה, יש לי חומרים שהם הכינו לי. ואני משתמש בהם, וככה המסר הזה עובר. דובר צהל אצלנו לא, אין... דובר צהל אצלנו בכלל, נגיד, אנשים מתקשרים אליי ואומרים, רגע, היה שם טיל כזה, היה טיל זה, יש, למה אין לכם דברים בסיסיים שאתם, אנחנו פשוט, עוד פעם, אני פשוט, אין לי כוח כבר, אני, זה מה זה מרגיז אותי, כי זה, אבל כשתסתכלי כמה תקציבים הלכו שם, רק התקציב של משרד ההסברה, 500 מיליארד שקל, לא יודע לאן הולך. זה באמת בושה וחרפה. אני מקדישה הרצאה שלמה שנקראת שגרירים למען המדינה, למחדלי ההסברה ואיך אפשר להתגבר על זה, וגם מדברת על הלוחמה הפסיכולוגית, כי זה מאוד מאוד חשוב שאנחנו כישראלים נבין... אני חושב שאת, ועוד לא נזכיר את כולם, כי אני פוחד פשוט... לפספס מישהו, אנשים יגידו, למה לא הזכרת אותי? אז עכשיו אני יושב מולך, אני חושב שאת ואחרים כמוך עושים באמת עבודת קודש. עבודת קודש, מנסים, כל אחד, עוד פעם, בלי תקציב, בלי כלום, מנסים להביא מסרים. סוג של שליחות, אתה מרגיש שאתה פשוט צריך להגן על הילדים והנכדים שלך. אתה חי פה בארץ, זה המדינה שלך, זה המקום שלך. אם אני לא אתגייס לעזור, ויש לי את השפה הערבית, אלחמדולילה, שאני יכולה להשתמש בה, אז למה שאני לא אשתמש בזה ככלי? את ממוצא פרסי. אני, המשפחה שלי, משפחה של אנוסים מהעיר משהד באיראן. הם היו, בעצם נאלצו נהג כמוסלמים, להיות מוסלמים כלפי חוץ ויהודים כלפי פנים. חזרו לארץ, חזרו ליהדות ב-1910. אני בעצם צאצאית לנושא משהד, ואני גם מרגישה את זה בכל רמה חבריי, שקיבלתי את הירושה הזאת והמשפחה שלי, גם בקטע של לשמר את אולי את המסורת היהודית, את הדת היהודית, אבל גם לא לחזור למצב שבו אבותיי נאלצו להתאסלם ממצב של חוסר אונים. אז השאלה האחרונה. אני לא יכול לא להתייחס לנסראללה, כל מה שקרה בביירות, ואיך לדעתך זה הולך להשפיע על העולם הערבי, גם השיעי, גם הסוני, איפה פה, מה אנחנו צפויים לראות בעקבות הדבר הזה? זה כמובן הכל נבואות, אנחנו לא מנבאים פה, אבל הייתה טלטלה במזרח התיכון עם חיסולו של נסראללה וחבורתו. אין ספק שהיה פה רעידת אדמה, כן, אני קוראת לזה ממש זלזל. יש הלם בעולם הערבי, אני רואה בערוצי התקשורת, הם פשוט לא יודעים מה לעשות. כלומר, ציר הרשע, שהם קוראים לו ציר המחוור אל-מוקאומה, כן, ציר ההתנגדות, קצת בהלם, לא יודעים איך לצאת למנות מחליף ומי יחליף ומה. אבל אני חושבת שזה הרבה יותר גדול מזה. כלומר, נוצר פה מצב, אולי אפילו הייתי קוראת לזה איזושהי הזדמנות פז ללבנונים, לנצל את המומנטום הזה ולהחזיר את לבנון ללבנונים, כי היא הייתה שבויה בידי
ארגון שהשתלט עליה פוליטית. מצד שני, אלכס, בוא לא, איך אומרים, נהיה גם זכוכי דעת, כי יכול להיות שדווקא עכשיו מי שירים את הראש מול השיעה זה דאעש. אז אנחנו צריכים פה להיות מאוד זרים. שוב, אני לא קשורה, אמרתי, לא לצבא ולא לכלום, אני גם סיימתי את שירותי הצבאי לפני המון שנים, אבל אני חושבת שצריכים לקחת בחשבון שהטלטלה הזאת יכולה גם לעלות כוחות שאנחנו לא כל כך רוצים שהם יעלו. שוב, השאלה למה זה יביא, מה יהיה ההמשך, כלומר, זה לא, איך אומרים, חיסול נסראללה וזהו. השאלה איך ישראל תתנהל, ואני לא יודעת, אתה יודע, כמו שדיברנו על חוסר אסטרטגיה, חוסר אסטרטגיה של ההסברה הישראלית, אז אני מאוד מקווה שלפחות בדרגים הצבאיים הם יודעים מה צריך לעשות. בדברים האלה אסור להשאיר וקום, כי ברגע, אם אתה משאיר וקום, אתה מביא כוחות עוד יותר קיצוניים. כי אפשר לדבר הרבה על חיזבאללה, ברור שאנחנו לא חברים שלהם, אבל נגיד, הם עשו בסוריה הרבה דברים לסונים. אבל מצד שני, היום בסוריה דאעש לא שולט. ואם דאעש היה שולט בסוריה, אני לא יודע אם זה היה טוב לנו גם. לא יודע. לא יודע מה היה יותר טוב. קשה פה לדעת. אני אומרת שאנחנו צריכים, כמו, שוב, יש גילויי שמחה ואני מבינה אותם, במיוחד בקרב הסורים, האופוזיציה האיראנית וכולי, בגלל לבנונים. אבל אני אומרת שאנחנו צריכים גם להיות מפוקחים ולראות איך אנחנו לוקחים... זה יכול למוטט את איראן לדעתך? תראה, איראן, אני חושבת, גם קיבלה מכה חזקה, כי אמרנו שנסראללה וחיזבאללה זה היהלום שבכתר שלהם. הם גם שיעים, הם לא מערבים נחותיים, נכון? אבל הם שיעים, כמותם, לא כמו סינואר שהוא עוד יותר נחות, כי הוא סוני. אז יש פה עניין שהם... גם ערבי וגם סוני. גם ערבי וגם סוני, זה שני... נורא נורא והיום. תת רמה בכלל. שני מומים, שני פגמים. אז לא פשוט, לא פשוט להם לאבד את חברם הטוב. נסראללה שסר למרותם, והיה ממש המיליציה שפגעה בישראל בשבילם, כן? לא פשוט. חמינאי בעצמו חש תחושת מצוקה קשה עכשיו. אבל, לא, תראה, איראן משחקת את התפקיד של ה... שהיא החזקה, ושוב, אותה לוחמה פסיכולוגית שהם אלופים בזה, שאסור להתעסק איתה, והיא בעצמה לא מלכלכת את הידיים שלה במלחמה ישירה, היא יש לה את הפרוקסי שלה. תשמע, איראן זה אניגמה, וזה לא פשוט. ואני משערת שאנשים שמומחים לאיראן, למרות שאני פרסייה, אבל אנשים שמומחים לאיראן בטח יכולים יותר לשים את האצבע מה, מה היו המהלכים של איראן עכשיו. כן, אני חושב שהם באמת בדילמה... לבחור בין שתי אופציות גרועות מבחינתם. כן, זו נבלה וזו טרפה. כן, אין להם אופציה טובה כרגע, זה בעיה שלהם. חוקרת אסלאם ומזרח התיכון, עידית בר, תודה רבה לך. הערבים קוראים לי דוקטורה, זה בסדר. דוקטורה. זה סוג של כבוד, אבל אני עדיין לא דוקטור. אז תודה רבה. תודה רבה לך.